שאנחנו נעשה את זה ונפעל ברצינות לתת להם את הזכויות שמגיעות להם, ולא בגלל שאני צריך אותם, אלא בגלל שאני רוצה שאנחנו נחזור להיות מדינה עם רוב יהודי ודמוקרטיה וגאים בעצמנו. כשנעשה את זה, אם הם יפרו את ההסכמים ואם הם ינסו לחזור לטרור, אז אנחנו נילחם בהם מלחמת חורמה, מה שכבר שכחנו בגלל השלטון ה-50 שנה עליהם. קלמן, תבין, מה אומר האלוף אמירם לוין? הוא אומר ככה, אני אגיד לך מה. כן, תסביר לי. הוא אומר, בוא נחתום הפלסטינים על הסכם, ואם הם יפרו את ההסכם... לא, קודם נבנה להם מדינה, הוא אמר, אנחנו נקים להם מדינה. ונחתום איתם על הסכם, ואם יפרו את ההסכם, נקרא להם את הצורה. ככה הוא אומר. נגרש אותם. נקרא להם את הצורה. עכשיו, מכיוון שכבר חתמנו איתם על הסכם אחד, מכיוון שהם לא עמדו בו אלא רצחו אותנו אחר כך, בוא נקרא להם את הצורה עכשיו. למה צריך הכל לסביב השלישי? זה כמו בשש, למה צריך לשחק שש משש? אפשר לשחק מכות. יריב, תגיד לי, מה קורה אצלכם בשמאל? אתם שונאים ערבים? תראה מה הוא אומר, הוא אומר ככה. קודם כל, בוא נקים להם מדינה. כלומר, הם מפגרים, הם לא יכולים להקים לעצמם מדינה, אנחנו נקים להם מדינה. אם הם לא יעמדו בתנאים, נגרש אותם. כי לא עשינו את זה מספיק טוב ב-67. זה ימיר אמר, הוא מצלחם. יש שמאלנים שחושבים שאם הם לא יראו שיש להם שריר נורא גדול, ושאם יש להם סכין בין השיניים, אז לא יאמינו להיגיון של הדברים שלהם. אפשר לתמוך בהשגת הסכם עם הפלסטינים וסיום הסכסוך, גם בלי לדבר על איך נקרא להם את הצורה יום אחר כך, ואיך נעשה פשעי מלחמה. זה המחנה שלך. אני לא אוהב את זה. בעיניי זה לא אמין, זה ילדותי אפילו, זה גם לא מוסרי, ואם אתה חושב צריך לקרוא להם את הצורה, אז תעבור לצד של בן. כמו שאומר אמירם לוין, זה הגיוני מאוד, דנה, לאחר שניתן לפלסטינים מדינה, נוכל להילחם בהם כמו שצריך. אתם שומעים פוליטיקה, אני שומעת עוד גבר שנורא חשוב לו להגיד, אני לא כמו יריב, אני לא שמאל, אני נחנח. אני יש לי כאלה, אני יש לי שרירים, אני יודע איך לפרק לערבים את הצורה, תבחרו בי. זה כל מה שאני שומעת, זה לשעמם, מי יגיע, ודאי עם זה. כמה שאנחנו מזלזלים בדבר הזה, ככה מנצחים בחירות. והאדונים האלה, גבאי, את אמירם, את כל, אלה יביאו בסופו של דבר מפלגת העבודה למקומות, אתה צריך לסמוך, הם יגרשו את הערבים. דרך אגב, הטענה שנוכל להילחם בפלסטינים כשהם יהיו מדינה, מדינה מול מדינה, היא טענה נכונה, צריך לומר את זה. הסגנון, אני גם אומר את זה, אני זוכר את שרון שאמר את זה, בסוף קיבלנו טילים, רבין הנגד, קלמן. צריך להגיד פה מילה פוליטית, זה לא סתם האמירות האלה, כן, אנחנו מדברים פה, רוצה... אבי גבאי חושב שהוא ראש ממשלה, אמירם לוין נדבק אליו ומנסה לבנות עצמו כשר ביטחון פוטנציאלי אצל אבי גבאי, לכן כל הרעיונות וכל האמירות האלה זה לא... אבל אתה בטוח שאבי גבאי החליט שאבירם לוין יהיה... לא, אני בטוח שלא. הוא רוצה אולי את בוגי אלון וגם יום טוב סמיה בסביבה הזאת. ממש, אני אומר לכם... אומר לכם מי נמצא. שימו לב, שימו לב. הנה, תחזית, אני מותר לי קצת... זה, אני אומר לכם... בני גנץ היא האיש הביטחון של גבאי. יכול להיות. וגם הוא יודע לפרק להם את הצורה. שבטוח, הוא אוהב קלניות. מה שבטוח שאופנהיימר במצב כזה לא נכנס בחלום, כי כל כך לא רוצים שם אנשי שמאל קיצוני, אתה תערוס להם את הרשימה. אתה כבר מונה לי את הקריירה הפוליטית. אני אתן לך סקופ, אני לא מתכוון להיכנס לשום מקום כרגע, בסדר? אתה לא כרגע. לא מעניין. שימו לב. אבל זה כרגע. לעת החיים. לעת הזאת. בבחירות הבאות. למה? אבל עכשיו מקבלים אימון לפריימריז. אתה יודע מה? עכשיו אולי...